אמרתי לו שאני רוצה לדבר על הנושא אולי שעליו עומדת כל היהדות. כל היהדות עומדת על הנושא שהיום נדבר, ונראה ביחד בעזרת השם כמה שקל וכיף לחיות בצורה שאני מדבר עליה, לא שאני מדבר עליה, אלא שחז"ל דיברו עליה, מצד ההיגיון, מצד השכל, מצד החיים, מצד התפיסה של הדברים, איך בן אדם מתמודד עם קשיים. אין בן אדם בעולם שאין לו אכזבות. אין בן אדם בעולם שאין לו אכזבות. גם העשיר הגדול ביותר יש לו אכזבות. גם העני יש לו הצלחות. אין בן אדם שאין לו הצלחות ואין לו אכזבות, וכל בן אדם בעולם מורכב מפאזל גדול של דברים. איך מקבלים את הדברים? אז אמר לי, אז איך אני אכתוב להם את זה, שאני אכתוב את זה באינטרנט, שידעו כולם? אמרתי לו, האם כל מה שקורה זה בדווקא או בלאו דווקא? מה הפירוש בכלל השאלה הזאת, האם כל מה שקורה זה בדווקא או בלאו דווקא? צריך לדעת שהשאלה הזאת מונח על המאזניים, אם יש אלוקים או אין אלוקים. למה? למה זה כזה קריטי? אם הכל קורה בדווקא או בלאו דווקא, אז אם יש אלוקים או אין אלוקים? כי התשובה היא פשוטה. אם הכל קורה בדווקא, יש בורא ויש מנהיג, ויש בעל הבית לבריאה שהוא עושה את הכל. ואם הכל קורה בלאו דווקא, אז הכל הוא במקרה, הכל הוא בהשערה, אין לו התחלה ואין לו סוף ואין לו שום מתכנן. כדוגמה לדבר, אתה עכשיו עובר בעיר, מוצא שעון על הרצפה. מצאת שעון על הרצפה, מה אתה אומר? ודאי, יש פה מישהו שהפיל את זה לפניי, לא יכול להיות בעולם ששעון הגיע על הרצפה לבד. זאת אומרת, אם המציאות של הדבר מראה על זה שקדם לו דבר מסוים. אם אני אומר שכל מה שקורה לי זה בעצם דבר שהוא במקרה, דבר שהוא לא במתוכנן, אין פה איזה מישהו שמנהיג ועושה את הכל לפי מה שצריך, אז בעצם אני אומר שאין מנהיג. ואם אין מנהיג, אז אין אלוקים. התשובה הפשוטה היא, וגם השכלית, שתכף אני רוצה לדבר על זה, לא במבט הדתי, אלא במבט השכלי. במבט שכלי עכשיו, בוא נתפוס, שלום עליך צדיק, בוא נתפוס לצורך הדוגמה שאנחנו לא מדברים בתור אנשים דתיים, אנחנו מדברים בתור אנשים שיש להם רק היגיון ושכל. מה יותר קל לאדם? שיש לו לכל דבר כתובת או שאין לו כתובת? שיש כתובת. יש עכשיו פיגוע חס ושלום לא עלינו. אם אף ארגון לא לקח אחריות, זה יותר קשה מאשר ארגון לקח אחריות. ולמה? כל זמן שאין אחריות, אנחנו לא מבינים עם מי אנחנו נלחמים. אנחנו לא מבינים עם מי יש לנו עסק. ברגע שהוא לקח אחריות, אפילו לפעמים שאנחנו לא שמחים בארגון שלקח אחריות, כי זה ארגון לכאורה שלא רצינו להיכנס לו לסכסוך. אבל לכאורה אנחנו שמחים שיש מישהו שלקח אחריות. צריך לדעת, בן אדם יהודי חי פה בעולם, הדבר הראשון שהוא צריך לדעת זה שאין שום דבר במקרה. כלום זה לא במקרה. זה שאחרי 1.5 שנה של שיעור מחליטים להניח פה מצלמה ולצלם אותנו, דווקא במשפחת ביטון. זה במקרה? אין שום במקרה. אנחנו צריכים לעשות את העבודת בית שלנו, לבדוק מה קרה אצלי, ומה קרה אצלך, ומה קרה אצל הבת שלך ואצל הבן שלך, מה קרה במציאות שלי ושלך בעולמות, בשמיים, שחיברה בינינו שדווקא בשיעור הזה יהיה מה שרצו לעשות חודשים להעמיד מצלמה. מה קרה? למה דווקא אצלך? למה זה לא קרה לפני שבוע? למה לא לפני שבועיים? יש דברים שיש תשובה, יש דברים שאין תשובה. נשוי בן אדם למישהי. למה אני נשוי דווקא לה? בן אדם מתראיין. למה התחתנתי איתה? עזוב אותך, ככה וככה וככה. אין שום דבר במקרה. אם בן אדם מבין שהחיים שלו הם במקרה, אם בן אדם מבין שהחיים שלו זה כוחי ועושה נדי, זאת אומרת שהוא פועל, הוא עושה, אז החיים שלו באמת כל הזמן הוא רק ינסה לתקן. אבל אם בן אדם מבין שכל מה שקורה, מאלף עד תף, כל דבר שקורה, הכל זה מתוכנן, הכל זה בצורה שיש יד שמכוונת, הכל זה יד שפועלת, תדעו לכם, אין שום קושיה לאף בן אדם, גם דברים הכי קשים. דבר הכי קשה שבן אדם קיבל, לא עלינו, הכי קשה, הוא מבין שיש מישהו, שמי שעשה את זה, זה לא רק מישהו שהוא מלך, אלא זה גם אבא שלי, הכי קל בעולם לקבל את הדבר. הכי קל בעולם לקבל את הדבר הזה. זה נראה לכאורה דבר פשוט, תדעו לכם, אמונה נמדדת במעשים. יש שיר, אנחנו מאמינים בני מאמינים. לשיר קל, לקיים, לעבוד, זה מאוד קשה. בן אדם יכול להגיד אני מאמין, לדבר אמונה, להיראות דתי, להיראות צדיק, להיראות עם כובע וחליפה והכל, שזה מגיע שורה תחתונה לאמונה, שם הבן אדם נמדד. בן אדם לא נמדד בדיבורים, כמה אני מדבר. בן אדם נמדד בפועל, כמה אני מאמין. ואמונה, תדעו לכם שזה דבר שכתוב עליו בספרים, שהניסיון הכי קשה של הדור שלנו יהיה הניסיון של האמונה. רבי נחמן מברסלב ככה אומר, שלהגיע למצב של אמונה בדור הזה, זה כמו לטפס על קיר חלק, ואין לך לתפוס את הקיר. ככה זה היה להשיג אמונה. ולמה? למה זה כזה קשה בדור שלנו להשיג אמונה? מסבירים הצדיקים, כי בדור הזה אתה רואה הכל הפוך. אתה רואה דרך רשעים צלחה, אתה רואה אנשים רשעים מצליחים.
כל מי שיש לו כוח, כל מי שיש לו מאן דאמר, מצליח. מצד שני אתה רואה אנשים שהם מוותרים, הם הופכים להיות איזה משהו דרגה פחות בחברה. מאיפה הגיעה למצב? ברוך השם שאני שמח באנשים הצדקניות שמגיעות לשיעורים. מאיפה הגיע למצב שנשים בדור שלנו הגיע למצב שהן רוצות זכויות של האישה? מה חסר לך? מה היה חסר לך לפני שאת צריכה לקבל זכויות של אישה או שוויון זכויות וכו'? מאיפה זה הגיע? זה הכל הגיע מהנקודה שבן אדם רוצה להגיד אני קיים, אני רוצה להשיג מה שאני לא יכול להשיג בדרך רגילה. מה שמגיע עליך תקבל, מה שמגיע עליך תקבלי. מה שאתה צריך לקבל לא יעזור אם תדחוף ותיתן מרפקים ותנגח אנשים בשביל להשיג מקום העבודה. אם זה כתוב לך אתה תקבל אותו, ואם לא כתוב אתה לא תקבל. ואם אתה חושב שהצלחת להשיג בזכות המרפקים שנתת, תדע לך שהכסף הזה, כל הכסף הזה לא לברכה. ולמה? מה שכתוב לך אתה תקבל, מה לא כתוב לך אתה לא תקבל. לא יעזור שתהפוך את העולם, לא יעזור. קבל הכל בשמחה, באמונה. כתוב בספרים, מה שהקדוש ברוך הוא גרם לנו להבין, מה שהקדוש ברוך הוא גרם לנו להבין ולראות, לכאורה שאני שולט, אני עושה הכל. הנה בן אדם הולך לעבודה, מכניס 10-15 אלף שקל לכיס, הנה יש לו בית יפה, יש לו דברים יפים. בן אדם לא עובד, אז יש לו דברים פחות. ההטעיה הזאת, מסבירים חז"ל, היא נוצרה רק בשביל לגרום לנו להרגיש שאנחנו בוחרים. לא בגלל שבפועל זה ככה. האמת האמיתית היא, שלום עליכם, האמת האמיתית היא, האמת באמת, שאם בן אדם היה לו אמונה והיה לו שכל, היה מבין. כל מה שפועל, כל מה שעושה, כל מה שבן אדם עושה, כל מה שבן אדם פועל, לא מעלה ולא מוריד כלום. שום דבר בן אדם לא פועל. בן אדם יש הרגשה הטבעית, ככה האדם מרגיש בטבע שלו, זה שאם אני פועל, אם אני עושה, אם אני עומד על שלי, אז אני מקבל מה שאני צריך. האמת הברורה מראה שהחיים זה כדור. אף בן אדם לא יודע, אף בן אדם בעולם לא יודע איפה החיים יובילו. אף בן אדם לא יודע איפה החיים יובילו אותו. מאיפה יוצא כל המציאות כל מציאות של מחלוקת? מאיפה הגענו למצב של מריבות? כעס. אדם כועס. מה זה כעס? מה זה כעס? במילים אחרות, זה אני לא מאמין במה שהשם עשה. זה במילה אחרת. במילה אחרת כעס, אני לא מאמין במה שהשם עשה. אדם בוכה, אדם עצוב. כל הדברים, זה הכל נובע מתוך נקודה של חוסר אמונה. אם בן אדם היה מבין, תכנסו צדיקים, תכנסו. אם בן אדם היה מבין, אם בן אדם, תכנסו אולי אתם צדיקים שלי, ואז ככה לא יהיה, שמשמע אותך. תיכנסו אולי אתם, וככה מי שנכנס ככה יושב פה, ואז לא יהיה יותר מדי זוזוק. רק לא פה צדיק שלי. יש איזה מישהו שרוצה לראות אותה. מאיפה אנחנו רואים ויודעים שבאמת של הדברים הבן אדם לא מתכנן שום דבר? סיפור תנ"כי מוכר מאוד, יוסף הצדיק נולד לאחים שלו, 12 אחים שלו, שנאו אותו, כעסו על יוסף הצדיק, תכננו לעשות עליו מזימה, לזרוק אותו לתוך הבור, תכננו להרוג אותו, בסוף החליטו למכור אותו למצרים בתור עבד. יוסף הצדיק בחיים שלו הרגיש כמו עבד. תארו לכם את הסיטואציה שהייתה עכשיו ליוסף הצדיק במציאות של החיים שלו, הרגיש מהם. המציאות שלו זה עבד, שלום עליכם, האחים הקדושים. רבי זושה ורבי אלימלך. יוסף הצדיק הרגיש בחיים שלו מציאות שעכשיו אני הולך להיות עבד במצרים, עכשיו אני הולך להיות משהו גרוע. אחים שלו, זה מה שהם חשבו. מה נהיה מזה בסוף? איפה יוסף הצדיק מצא את עצמו? מצא את עצמו בפירמידה של העולם. נהיה השני לפרעה. למה? מאיפה זה? ללמד אותך שבן אדם לא יכול לתלות שום דבר במחשבה שלו איפה אני ומה אני אהיה. כמה אנשים חשבו? פעם שמעתי, זה לא הסיפור האמיתי, אומרים את זה בצורה של הלצה, של צחוק. פעם איזה בן אדם בא לעבוד באיזה עבודה של לאסוף זבל ברחוב. אז הגיע לעירייה, שלום, אני רוצה להתקבל לעבודה. אמרו לו בשמחה, רק תגיד לנו את הדואר האלקטרוני שלך, היום זה הכל דואר אלקטרוני, אין דואר, הכל דואר אלקטרוני. אבל אין לי דואר אלקטרוני, מה אני אעשה? אמרו לו, אתה חייב לתת לנו דואר אלקטרוני, אם לא נוכל לך משכורת, מכתבים, עניינים. אמר להם, אין לי דואר אלקטרוני, בקושי יש לי טלפון, דואר אלקטרוני, אין לי שום דבר. אמרו לו, לא יכול להיות, אם לא, אתה לא יכול להתקבל לעבודה. אבל מה אני אעשה? לא יכול להתקבל לעבודה. השם יעזור. הלך, היה לו איזה 20 שקל בכיס, נכנס לשוק. כאן איזה 5 עגבניות, כמה עגבניות, כמה זה. דפק בבתים, שלום גברת, את רוצה עגבניות? אמר לו, כן, בשמחה, הלך מחר, הרוויח כמה שקלים. עשה עוד נגלה בשוק, קנה עוד פעם עגבניות, עשה עוד נגלה. בקיצור, בן אדם התחיל להיות סוחר בעגבניות.
קנה לו בסוף עגלה, בסוף קנה לו מחסן, עשה לו בקיצור דברים. הבן אדם הגיע למצב שהלך לו גל, נהיה סוחר עגבניות. הגיע לימים, ברוך השם, הבן אדם תפס כבר פסגה, כל השוק שלו, סוחר עגבניות, מלך השקשוקה, מלך הזה, הכל שלו בקיצור, עשה, שלט על תחומים רק בעגבניות האלה מאותו זה. תפס אותו איזה בן אדם, אחרי שנים, אמר לו, תשמע, אני רוצה לעשות איתך עסקים. אמר לו, אין בעיה, בשמחה, אמר לו, תשמע, יש לי מפעלים גדולים של שקשוקה, אתה תביא את העגבניות, ביחד נעשה שקשוקות, מטבוכות, אל תדאג, נשתלט על כל העולם. כל אירופה תהיה בשקשוקות שלנו. אמר לו, אין בעיה, אני מוכן לעשות איתך עסקים, אני מסוגל לעשות איתך עסקים. אמר לו, כן, אבל אני צריך דואר אלקטרוני. אמר לו, תשמע, כבודו, אין לי דואר אלקטרוני. אמר לו, איך הגעת להיות כזה בלי דואר אלקטרוני? אמר לו, נגיד לך את האמת, אם היה לי דואר אלקטרוני, אם הייתי עובד ניקיון בשוק. למה? אתה רואה מציאות של בן אדם, אם היה לו מה שהוא חושב שהיה צריך להיות לו, לא היה לו שום דבר, לא היה לו כלום. אומרים חז"ל, אם אתה רוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא, ספר לו את התוכניות שלך. ספר לקדוש ברוך הוא, זה יגרום לשלום, מצא ככה. דבר הזה, הוא נקרא מצחוק בשמיים, יושב השם בשמיים, משחק, ילעג למו, אנשים חושבים, הקדוש ברוך הוא זה, תספר לו. תתחיל לספר לקדוש ברוך הוא בדיחות, תספר לו את מה שאתה חושב, מה שאתה מרגיש, מה שאתה מתכנן, מה שאתה פה, תראה איך ביום אחד בעיר, פתאום הכל יכול להתהפך על קערה ושלום על ישראל, לא היה ולא נברא. כל מה שחשבת, פעם שמה אמר לנו, הרב בצרי זצ"ל, זכר צדיק קדוש לברכה, אמר לו, בן אדם שיש לו בעיה, יכתוב את הבעיה שלו בתוך מגירה, יכניס אותה. תנסו את זה, תדעו לכם, זה עצה עצומה. תכתוב את הבעיה שלך בתוך דף, יש לך בעיה בחיים. כל בן אדם עם הבעיות שלו, אתם יודעים, בן אדם שיש לו בעיות, חושב שהבעיות שלו, זהו, אי אפשר לחיות עכשיו, אי אפשר, זהו, העולם צריך לעצור, עד שהבעיה תסודר. ככה האדם מרגיש. תכתוב את הבעיה שלך על דף, תכניס אותה במגירה השנייה, תנדור נדר, לא תנדור נדר, אבל תקבל על עצמך לא לפתוח את המגירה הזאת שבועיים. אחרי שבועיים תפתח את המגירה. אמר לנו, עכשיו תסתכל אם היה בעיה, בכלל לא אין בעיה. כל בעיה בעולם, כל מציאות שבן אדם עובר, אם הוא עובר אותה עם השם, הוא מצליח לעבור. אם לא עובר אותה עם השם, יא חביבי, אי אפשר לעולם להסתדר. בן אדם נפטר לו קרוב. בן אדם מקבל חס ושלום ידיעה על קרוב שלו שחולה במחלה. אם הוא פונה להשם, אם הוא מדבר עם השם, אם הוא מרגיש שיש לו מישהו שעשה את הדבר, קל לו לדבר עם דו-שיח. הרי הוא עשה, בוא נדבר איתו, בוא נשחד אותו קצת, ניתן צדקה, נשנה את המעשים שלנו. אפשר להשתנות. אבל בן אדם אומר, תשמע, קרה משהו חס ושלום, לא יודע איך זה קרה. לא, אתה לא יודע איך זה קרה, גם אתה לא יודע בטוח איך פותרים את זה, אתה לא יודע כלום, אין לך לאן לפנות. איך סיפר לי שבוע פה אחד הבחורים, הוא לא נמצא פה, בחור ליד אשקלון, הוא בא לפה לשיעור, הוא אמר לי ככה, הוא מספר לי, לפני איזה חצי שנה גילו את המחלה באבינה, את המחלת העץ, לא סרטן את העץ. הוא אומר לי, בכיתי, הוא אומר לי, הלכתי, אמר לי, הייתי עצוב וזה. הוא אומר, הלכתי לרב של המושב שלי, הרב של המושב אמר לו, תיכנס שים עליך טלית ותפילין, ותתפלל לקדוש ברוך הוא. ככה, בלי קוסמות, בלי סגולות, בלי עניינים. אין הוקוס פוקוס. תתפלל לקדוש ברוך הוא. הוא עשה את זה, הוא ייקח את זה. הוא אומר, הלכתי בית כנסת, בכיתי. הוא אומר, בכיתי, קראתי את הנשמה שלי. בחיים לא קראתי בית כנסת. בכיתי לקדוש ברוך הוא, איך הוא יודע מה להתפלל? הוא בכה לקדוש ברוך הוא בדרך שלו. דיבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לי ככה, הוא אומר לי, כמה שבועות אחר כך עשיתי בדיקה, הרופאים אמרו לו, תן לך שום דבר. כלום אין לך. כלום. הבן אדם נמצא באורח חיים באשקלון, בישיבה. הוא אומר לי, החיים שלי השתנו, הבנתי, תשמע, יש כתובת לכל דבר. בן אדם לא מסתדר במשהו בחיים. מי עשה את זה? מי פעל? מה זה, סתם? הרי אתה מבין בשכל הכי פשוט. איזה יופי, משפחת ביטון. איך השולחן הזה נהיה ככה יפה? פשוט, האבא עשה קניות, והילדים עזרו לו לסדר, וטרחו, וקנו מפה, וקנו רענר, וקנו ניילון, וקנו בורקסים, וקנו דברים. לא יכול להיות זה נחת. לא יכול להיות בעולם. אז מי עשה את זה? מי שהיה פה רגע לפנינו. לא יכול להיות בעולם שהעיניים פה זה לחינם. לא יכול להיות בעולם, והאף פה לחינם, והפה פה לחינם, והשערות גודלות בצורה כזאת ובצורה... לא יכול להיות בעולם דבר שהוא סתם. אתם מכירים את זה, זו דרשה יפה, אבל צריך לחיות את זה. מקרה, זה רק מהשם, השם רקם. זה ביטויים שאומרים אותם, אבל צריך לחיות את זה. צריך לחיות את זה, בן אדם שמרמה אותך. כמה אתה מבין שזה הקדוש ברוך הוא? כמה אתה מבין שזה הקדוש ברוך הוא? כמה אתה מבין שעובר עליך קושי שזה השם וזה מתנה? איך אנחנו מתמודדים עם קשיים? מנסים ישר לפרוק אותם. פעם אמר לי, זה אדם חכם. ממש קיבלתי את העצה הזאת ואני משתדל לעבוד עליה. זה לא פשוט, משתדל. אמר לי, שמגיעה לך בעיה, אל תנסה לפתור אותה. תנסה לקחת אותה, תגיד, בואי בנתי. שבי לידי, נחיה ביחד. בואו, אני רוצה לדעת מה את נותנת לי. תדעו לכם, העולם הזה עטוף בים של סודות. עטוף בים של תורה, עטוף בים של קדושה.
אבל איך הקדוש ברוך הוא נותן את זה? לפעמים הוא נותן את זה בצורה שקצת כואבת. אתה הולך לרופא, כואב לי כך, כואב לי כך, קח את הכדור הזה, שותה אותו מה יעשה בבטן? יעשה פעולות שיעשו אותך בריא. ככה זה הקדוש ברוך הוא. לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה פעולות כאלה שנראות לבן אדם הכי כואבות. ולפעמים הוא לא יודע, אבל זה מה שהביא אותו להיות בן אדם. זה מה שהביא אותך בסוף להיות בן אדם, זה מה שהביא אותך בסוף להצליח. אף בן אדם לא יודע מה קרה ואיך קרה. אבל חובה עלינו לנסות לבדוק לפחות. לנסות לבדוק למה דברים הגיעו, איך הדברים הגיעו, האם יש קשר בין דבר שקורה לי לבין איפה שאני נמצא בחיים שלי היום? האם יש קשר בין מחשבה שיש לי במוח לבין דבר מסוים שעכשיו אני עשיתי? מה זה בסתם? מה זה במקרה בפוקס? אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה צער יורד לעולם בחינם. מה זה יש דיין, אז יש דין. אם אין דיין, אין דין. אם אנחנו מאמינים, אנחנו יודעים מאמינים, ואנחנו מאמינים בזה. שבן אדם חולם חלום רע, הוא ישר הולך לרבנים. הוא לא הולך למישהו שלא יודע מה יעשה לו. למה? למה? שמשמור אותך צדיק. דין פרוטה כדין מאה. שבן אדם מבין שכל המציאות שלו, זה הכל מישהו שבא ועשה את הדברים, קל לו לקבל את הדברים, יש לו מציאות שהוא יכול לקבל את הדברים. וכמה פעמים בן אדם, אם רק היה קצת נותן דעתו, קצת לתת את דעתו בחיים שלנו. יש בן אדם קשה לו בדבר מסוים. יש בן אדם בא לפה, לעולם הזה, עם מידות מושחתות, עם תאוות שהשם ירחם. מה מתחיל לבוא בתלונות? מה אני עשיתי? מה כשברוך הוא רוצה ממני שאני אשתנה? איך אני יכול להשתנות מהמצב שאני נמצא בו? איך אני יכול לבוא איך אני יכול? איך ואיך ואיך ואיך? איך כתוב בתהילים? כבודו המשיך אותי. למה? למה? יאמרו הגויים. עיין האלוהים. אתה יודע מי אומר למה? זה הגויים אומרים. יהודי לא אומר למה, יהודי אומר כובע. ככה השם מחליט. ככה השם עשה. ככה השם עשה, זה הכי טוב בשבילנו. אנחנו נמצאים היום בדור. אתה יודע איפה יוליד יום? אם תסתכל בשכל שלך, איפה אנחנו הולכים להיות מובלים, אתה יודע מה תהיה? אתה לא צריך לישון. לא צריך לישון. וואלק, עזה ממולנו, הבדואים האלה זה המחלה, זה הסרטן השקט, ויש לך דעה שבאופק, כל העולם עליך. אם כל ערבי ייקח שלוק ממים, יעשה ככה עליהם מדינת ישראל, אנחנו נטבע. כל מוסלמי בעולם, והם ישמחו לעשות את זה. אם תסתכל על זה ככה, מה תגיד? אז מה ריבונו שלנו, מה יהיה, איך יהיה? אני יודע דבר אחד, עם ישראל זה עם הנצח. ומה שכתוב למעלה זה מה שיכול להיות. עכשיו, מה שהשם יחליט זה הכי טוב בשבילי. אז מה, אבל יכול להיות לא יהיה טוב. אין דבר כזה לא טוב. אין דבר כזה מציאות. מהטוב לא יוצא אף פעם רע. לפעמים רואים שזה רע? רואים שזה רע, אבל זה לא רע. שהבן אדם מבין שאין לו שכל, בקיצור, בוא נעשה, איך נחתוך את העניין. שבן אדם מבין שלי אין שכל. שבן אדם מבין שאני לא מבין שום דבר. שאני כלום, אין לי היגיון. אני לא יודע להחליט אם הדבר הזה הוא טוב לי או לא טוב לי. בן אדם ככה חי בצורה הכי שקטה בעולם. לא רודף אחרי ממון שלו. לא מנסה לדרוך על אנשים. לא מנסה להיות קוץ, כמו זה קוץ. ברחוב יש מלא קוצים. קוצים, אנשים כל היום תחרות. מה תחרות? על מה? רק תחרות. כל היום תחרות. מי יותר יפה, מי יותר מוצלח, מי יותר אין, מי יותר יש לו כבוד. תחרות, שטויות, הכל שטויות. ברגע אחד בן אדם מסיים את העולם הזה, בשנייה אחת, הכל יורד איתו בלמטה. מה נשאר לך? שום דבר לא נשאר לך. כלום לא נשאר. שום דבר לא נשאר. אני חשבתי לעצמי במוח שלי לבד, שתף אתכם במחשבות שלי. למה הקדוש ברוך הוא עושה לנו שהיום אנחנו רואים דרך אמצעי התקשורת דברים מחרידים? בשביל מה שהם עושה את זה? בשביל מה? פעם, אתה יודע, לראות מה שאתה רואה בטלפון שלך, היית צריך להיות חייל קרבי, מסתעב, ביחידת הלוחמים הכי חזקה שיש בצה"ל. וגם זה לא היית זוכה לראות מה שאתה רואה היום, ילד רואה את זה. כל הסרטונים האלה וכל הדברים האלה, אתה מזדעזע. דבר על זה, איך לעצור עם הילדים עכשיו, בני נוער, ילדים. לראות את הדברים האלה. עם אייפון, רואה הכל. למה השם עושה את זה? למה לא חשבת על זה? למען יראו ויראו. למה אבל השם עושה את זה? עזוב את למען יראו, זה אני מבין, זה פשוט. אבל למה השם עושה שהחיים נהיו זולים? אתה מרגיש את זה שהחיים נהיו זולים? אף בן אדם לא, אני בטוח, עכשיו בן אדם שלא ראה את הסרטון הזה, לא אמר לעצמו מה הייתי עושה במצב של אותו אחד שעשו לו את זה. שבוע הזה יראה לי סרטון שדורכים עליו עם טנק. אם הייתי אוכל שעה לפני, הייתי מקיא הכל. אף בן אדם לא חושב על זה, מה היה קורה לי אם אני הייתי במצב הזה. למה החיים שלנו נהיו זולים? יודעים למה? בגלל רבו ישראל שאנחנו מנסים לייקר את החיים שלנו. הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו מנסים לייקר את המציאות שלנו פה. כל בן אדם עושה לו דברים ומתנהג כאילו הוא יהיה פה בעולם הזה, זה 1,000,000 שנה. 1,000,000 שנה, ככה בן אדם מרגיש. איך הזוהר הקדוש כותב, ברנש, אזיל באי אלמה. פירוש, הבן אדם הולך בעולם הזה וחשיב דדילהו. מה, הזוהר מגזים? ככה בן אדם מרגיש.
חש יבדידילהו, הוא חושב שהעולם שלו. חש הוא כדייר קבע, ולא כאורח מזדמן בבית מלונו של הקדוש ברוך הוא. איך נכנסת לפה? בבושה. תאכל. אני אכלתי. באיזה בושה? כאורח ככה צריך להרגיש בעולם הזה. אורח מה מבין? שהוא לא יישאר פה תמיד. ככה אורח מרגיש. ככה אדם צריך להרגיש בעולם הזה. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר? הרבנים כבר לא קולעים ללב. לדבר דברי חז"ל כבר זה לא קולע ללב. בואו נראה לכם מה שווים חיים. תראה, אנשים מתים כמו צפרדעים מתים. אז בן אדם מבין שאין פה כלום בעולם. בן אדם מבין שאין פה שום דבר. תחנה סופית. יא חביבי, זה התחנה שצריך לדאוג לה הכי הרבה. אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא. צריך לחשוב תמיד על התחנה הסופית. איך בן אדם חושב על התחנה הסופית? על ידי שהוא מתחזק להבין שכל דבר זה לא לחינם. כל דבר, כל טיל יש לו כתובת. נכון, צריך לעשות השתדלות. יש מצווה לעשות השתדלות. אדם צריך לעשות השתדלות, לא לחשוב שהדברים לא עלו מהשמיים. אבל מה זה השתדלות? השתדלות, אומרים חז"ל, זה ניסיון. ככה מסביר הרב דסלר. השתדלות זה ניסיון להאמין שזה לא בכוח שלך. בן אדם מה מרגיש? בן אדם מרגיש ברגע שהוא עושה פעולה, הנה אני עשיתי, אני קיבלתי. אבל אם בן אדם מבין ששום דבר זה לא ממני, אם בן אדם מבין שום דבר לא ממני, השם שנתנו לך ביום שנולדת, זה גם אתה לא בחרת. הצורה והפנים שלך זה לא בחרת. שום דבר לא בחרת, כלום. הכל זה מהקדוש ברוך הוא. תאמין באמונה שלמה. דבר אחד יש לנו בו בחירה. ככה מסבירים חז"ל הקדושים. דבר אחד יש לו בחירה. מהו? רוחניות. גשמיות אתה לא בוחר בכלל. רק רוחניות. זה הדבר היחידי. איך כתוב בחז"ל? חכם אביאל. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. מה זה הכל בידי שמיים? אתה לפני שבאת לעולם, מששת ימי בראשית, קבעו לך את הבית הזה. כמה הרגשת שעבדת בשבילו? טרחתי ועשיתי והקמתי פרויקטים וחשבתי ובניתי וחשבת. מששת ימי בראשית שלך. איך הוא שלך? אני יכול להגיד לך כ100 עדים. יש לי חברים אברכים. אברך לא עובד, אברך קבל מלגה של כולל. יש לי חברים אברכים, ביום בהיר חמיר והגיע אליו, צא בחוץ, קח 200,000 שקל לבית. מה זה 200,000 שקל? מי נופל עליו ביום בהיר 200,000 שקל? ככה הקדוש ברוך הוא החליט שמגיע לו בית. מגיע לו בית. הוא יכול לברוח מהבית? הוא לא יכול לברוח מהבית. הוא לא יכול לברוח מהבית. גם אם לא היית רוצה לקבל מה שקיבלת, לא היית יכול להתחמק מזה. יש בן אדם, אתם יודעים, משפט, מה הרגע לה בפורמד דרחוב? זה משפט שנמצא ברחוב. יש אחד עושה מזהב, עושה אותו חול, ואחד בחול עושה זהב, עושה זהב. ככה זה מורגש, כפשוטו. יש בן אדם הולך לו, הכסף נדבק בו. יש לו איזה מזל מושך עליו, מזומנים. יש בן אדם, וואלה, לא משנה מה יעשה, תמיד יהיה, משהו שישבור, משהו שלא יצליח, הכל תלוי במזל. הגמרא במקרה, אם פעם אחת היה זה אדמו"ר, קיבל קבלת קהל, סיפרו על האדמו"ר הזה שהוא, איך שאומרים, אומר עליך הכל. אתה נכנס אליו, אומר עליך מבראשית ברא אלוקים עד לעיני כל ישראל. הכל אומר עליך. הגיע איזה בן אדם, ואמרו שככה סיפרו עליו, שהוא אומר לך את כל הדברים, עוד לפני שאתה פתחת את הפה. ככה. הגיע אליו איזה חסיד אחד, אמר, אני חייב לדבר עם האדמו"ר הזה, מה קורה לי בחיים. נכנס לאותו אדמו"ר, שלום כבוד הרב, בבקשה ממך, אתה לא יודע איזה חיים יש לי. אם רק היה לי, כך אומר לו, אם רק היה לי פרנסה, הייתי עובד השם בדבקות. אם רק היה לי אישה טובה, הייתי מתמיד בתורה, הייתי מהבוקר קם בנץ, עד הלילה טוחן תורה, תורה ותפילין וצדקות, ומתקן את עצמי, ועושה רק פעולות טובות. אבל רק אם היה לי אישה טובה, אם רק היה לי פרנסה, אם רק היה לי בית, אם רק היה לי ילדים בריאים, כל הילדים חולים, האישה עושה צרות, אין לי מקום שום דבר, אין לי חיים, אין לי כלום. בקיצור, מספר לאדמו"ר איזה רבע שעה, 20 דקות הבעיות שלו. אדמו"ר מסתכל עליו ככה, יושב, חושב. הוא אומר לו, נו, כבוד הרב, מה אמרו לך בשמיים עליי? מה אמרו לך בשמיים עליי? הוא אומר לו, השם אמר, בלי טובות. בלי טובות. מה תעשה טובות? מה אתה חושב, אני צריך מלאך? מה, אני צריך מלאכים? אם אני אסדר לך אישה טובה ובית טוב, וילדים בריאים, ואתה לא תלמד, אני אוריד לך את הראש. מה אתה עושה לי טובה? בלי טובות, לא צריך. לא צריך, מה אתה עכשיו... אם. שום אם הקושי. אמא לא מסתדר לי. אמא לא, אני לא מסוגל. אם זה תעבוד הקדוש ברוך הוא. אדם נמדד לא בזמנים שטוב לו. אדם נמדד דווקא בזמנים שקשה לו. מתי אדם נמדד אם הוא מכבד את ההורים שלו? מתי? שנתנו לך 200 שקל לשים דלק, להסתובב עם החבר'ה?
בזה הם ההורים הטובים? לא, ברגע שאמר לך לא. וזה האבא שלך נמדד אם אתה מעריך אותו. תמיד הכי קל לקבל. הכי קל לקבל. מתי אתה מעריך את אבא? מתי שאמר לא? מתי מעריכים בן אדם? מלטף, מחבק. אבל אם הוא אומר עליך מילה לא טובה, לא, זה אני לא מעריך, לא מחבק, זה שום דבר. תדעו לכם, שבן אדם חי במציאות כזאת שהוא מבין, שאת החיים צריכים להתמודד גם עם קשיים. איך שמעתי, אמר לי זה מישהו היום, דבר עצום. ידוע שהבעל שם טוב, זכר צדיק קדוש לברכה, היה אבי אבות החסידות. הבעל שם טוב. כל החסידות בעולם יצאו ממנו. זה, אמר את זה הרב פינטו. שהשם יתח לו בעזרת השם הצלחה גדולה, בעזרת השם בחיים מה שעושים לו. אז הוא אמר דבר נפלא, הוא אמר למה הבעל שם טוב זכה שכל החסידות יצא ממנו? אתה יודע למה? הוא אומר הבעל שם טוב היה עובד את הקדוש ברוך הוא בשמחה ובעצב וביגון ובקשיים כלכליים ובעושר. הוא אהב את הקדוש ברוך הוא בכל התחומים. בכל מצב בעולם הוא אהב את הקדוש ברוך הוא. הוא זכה שכל חסידות שתצא, אחת תקבל ממנו את העבודה בזמן החושך. אחד תקבל ממנו את העבודה מתוך פרנסה. אחד תקבל ממנו את העבודת השם מתוך שפע. אחד תקבל ממנו את העבודה מתוך צמצום. כל אחד יקבל ממה שהוא עבד את מה שבעצם הוא השאיר. ככה הבן אדם. בן אדם לא עובד את הקדוש ברוך הוא רק שטוב לי. רק שמצליח לי. אדם נמדד דווקא בזמנים קשים. ואם בן אדם יגיד רגע, אבל אני יותר חכם מהקדוש ברוך הוא. אני חושב שמגיע לי ואני חושב שאני צריך ואני חושב. תדעו לכם, אדם צריך תמיד לדעת להתבטא למציאות של השכל של הקדוש ברוך הוא. למה? אספר לכם סיפור מחריד. מה היה הדבר שעד היום ממנו אנחנו סובלים? חטא שעם ישראל עשו. חטא העגל. מאיפה נולד חטא העגל? מה השורש של חטא העגל? אתם יודעים איפה חטא העגל? מי גרם לחטא העגל? משה רבנו. משה רבנו גרם בצורה עקיפה לחטא העגל. מה זאת אומרת? איך אפשר להגיד דבר כזה? משה הוציא את עם ישראל ממצרים, משה רבנו, אלא מה? כתוב שהקדוש ברוך הוא במצרים, הגויים יימח שמם פרעה היה עושה פעולות, היה שוחט כל יום, 150 תינוקות בבוקר, 150 תינוקות בערב, היה עושה חומה של בני אדם. לא היה לו כסף, לא רצה לעשות חומה מלבנים, היה עושה חומה מבני אדם. היה מצייר את עם ישראל, היה עושה דברים קשים מאוד, קשים. ככה מספרים שבא פעם אחת משה רבנו לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, זה הרחמים שלך, אתה הבאת אותנו לעולם, כל העולם הזה נברא בשביל ישראל. בראשית ברא אלוקים, בשביל ישראל שנקראו ראשית. כל העולם בשביל עם ישראל. שום דבר הוא לא בא בשביל הגויים, רק בשבילנו. כל העולם בא לשרת אותנו. וככה אתה גורם שהילדים שלך יהיו. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה יותר רחמן ממני? אז תוציא את אחד הילדים מהחומה. אם אתה יותר רחמן ממני, אז תוציא את אחד הילדים. שעכשיו מת, תוציא אותו, הוא יחזור לחיות. מספרים חז"ל, משה רבנו הוציא את אחד הילדים. הילד הזה גדל, איך נהיה שמו? נקרא שמו? מיכה. נקרא שמו מיכה. והוא היחידי שהיה עובד עבודה זרה, שהוא לקח איתו את העבודה זרה בים. עם ישראל יצאו ממצרים, כולם מאמינים בהשם משה עבדו. אחד היה לו עבודה זרה בכיס. מי זה היה? מיכה. למה? השם אמר, אתה מרחם עליו, אני גם מרחם עליו. ומה היה? שעם ישראל עשו את העגל, כולם זרקו את העגילים, זרקו את הטבעות, זרקו את הגורמטים, זרקו. איך נצא ממנו עגל? אנשים חושבים שעגל זהב זה היה בובה של עגל. העגל הזה זה היה כמו עגל ברפת, היה מדבר, היה קופץ, היה אוכל, היה הכל. כמו אלוקים. רק מזהב. איך הצליחו לעשות דבר כזה? איך הצליחו? מעשה כשפים על ידי מיכה. מי גרם לחטא העגל? מיכה. ומי גרם למיכה לבוא לעולם? משה רבנו. למה? רחמים. מי יותר רחמן? אתה או אלוקים? השם יותר רחמן. אל תחשוב שאתה צריך לסדר לקדוש ברוך הוא את התוכניות שלו. זה טעות. האדם צריך לדעת, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה הכל כמו שצריך להיות. לא להתערב לקדוש ברוך הוא. הרב יורם, זכר צדיק קדוש לברכה שניקח מאיתנו, זה האבדה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם, הרב יורם. הוא אומר, בן אדם צריך להגיע למינימום של אמונה בהשם, כמו שאתה עולה לאוטובוס. אתה עולה לאוטובוס, אתה מאמין שהאוטובוס יגיע לקניון? אתה מאמין. אין מצב, האוטובוס פתאום יסתה לדימונה, אין מצב, זה קו 9, אני יודע, בסוף מגיע התחנה המרכזית. הוא אומר, מינימום יהודי צריך להיות לו אמונה בהשם, כמו שיש לו אמונה בנהג אוטובוס. שהשם הוא מנתב אותי, שהשם הוא לוקח אותי לכל המקומות. אל תנסה להזיז דברים. השם הוא דואג לך, הוא הנהג של האוטובוס, הוא דואג לך. אתה תנסה לעשות דברים, תנסה פה, אתה תפסיד.
סתם תהיה מבואס, וסתם תהיה בן אדם ששותה כדורי שינה, וסתם תהיה בן אדם שלא טוב לעצמו. כל דבר לקבל בשמחה, כל דבר לקבל באמונה, כל דבר לקבל את זה בכיף, לקבל את זה בשלווה. אנחנו אומרים בתפילה, תראו, זה דבר נפלא. כל בוקר בתפילה. אנחנו אומרים, אין כאלוקנו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו בפרקי אבות, אז אנחנו אומרים את זה בשיר. אין כאלוקנו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, מי כמושיענו, מי כאדוננו. אני שואל את כבודו, מר ביטון היקר, מה אתה אומר, איך אתה מתחיל, מה אתה אומר? אין כאלוקנו, אין כאדוננו, אין כמלכנו. מה אחרי זה אתה אומר? מי כאלוקנו? השם ישמור אותך צדיק שלי, השם מברך אותך. אין, תיכנס. אתמול השיעור היה לרפואתך. השם ישמור אותך. למה האדם קיבל מכה דווקא מעל העין? ובעין שמאל. אולי לנגוח לא טוב. ככה גוי מסתכל על הדברים. אני יודע את זה. גוי אומר, וואלק, אם לא הייתי עולה למגיחה, לא הייתי מקבל. יהודי מבין, אם לא היית מקבל, היית מקבל את זה במקום אחר. אי אפשר לברוח מהשם. אתה מבין? אי אפשר לברוח ממנו. איך אמרתי להם בשיעור מקודם? אמרתי להם, יש לי משפט, כתבתי אותו על הספר שלי. משפט אדיר. משפט עצום. בחרתי לברוח, ממך אליך. אי אפשר לברוח מהשם. בחרתי לברוח ממך, אבל לאן אני אברח? אליך. הדרך הכי קלה זה לברוח ממך אליך. איפה אני אברח? וואי, במקרה, וואי, איזה מזל רע, איזה מנחוס, איזה... יש אנשים לקחו את זה. רואה חתולה, פי. מעשה משהו? נעה, תהפוך אותה. ומה הוא אומר? מה הוא אומר אחרי זה? מה הוא אומר על זה? למה אתה עושה את זה? מה הוא אומר? אמונה תפילה. מה זה אמונה תפילה? תראה איזה מעבוד. מה זה אמונה תפילה? מה זה תפל? יש תפל ושיקה. הוא אומר אמונה תפילה. יעני, מה הוא אומר? תהפוך, אתה יודע למה? זה אמונה טיפשית. אז מה אתה עושה? זה אמונה תפילה. אתה אומר בפה, אמונה תפילה. אז מה אתה עושה? מקפיד על אמונה תפילה. זה הווידוי שזה מבגיפור. את אשר עזרת, איתרנו. את אשר איתרת, עזרתי. הכל עושים שקשוק היהודי, הופך הכל. מה אנחנו בתפילה? אין כאלוקנו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. זאת אומרת, אלוקים זה הכי גדול. מה אחרי זה אתה אומר? מי כאלוקנו? מי כאדוננו? לא ברור. עכשיו אמרת אין. אין כמוהו, אז מה זה מי? לא, במובן אחר זה. מה? מי כאלוקנו? כאילו, מי חוץ ממנו? עכשיו אמרת אין כמוהו. אז מה אתה שואל מי? זה כמו אני אגיד לך, אתה אבא הכי טוב בעולם. אבל אמרתי שאין כמוך. אז מה זה מי? זה כמו שאני אומר לאבא שלי, אבא, אתה אבא הכי טוב בעולם. אין אבא יותר טוב ממך. אז אין כמוך. מי כמוך? עכשיו אמרתי לו, זה כפילות. אין כאלוקנו פירוש, מי כאדוננו, מי כמלכנו. אז מה העניין הזה, לעשות ככה כפילות? איזה מוסר אדיר, יש מילים, אנחנו מדברים אמונה. אמרתי לכם פעם, בן אדם מדבר אמונה, לא שם לב. מתפללים אמונה, מדברים אמונה. איך אמרתי להם פעם? מישהו אמר לי, האדם עולה לשידור. שידור, עכשיו תופס רמקול, מה הוא אומר? נו, גלעד היקר, מה הוא אומר? נו, איך אתה בודק אם הרמקול עובד? חד. מה זה איי? השם, חד. חד. כך הוא אומר. זה אמונה, אנחנו מדברים אמונה, לא שמים לב. מתפללים, לא שמים לב. השם, חד. למה הוא לא אומר חד, זה גם כמו, זה עוד גרונית. זה יעשה חד, 2, לא יודע. חד. השם זה שכל העולם ישמע שהוא אלוקים אחד, השם מלך. הוא זה שמו את זה, רק אנחנו לא שומעים. השם רוצה שנשמע, אנחנו לא שומעים. למה אנחנו אומרים אין כאלוקנו, אחרי זה מי? אומר רבי חיים זוננפלד, תראה איזה דבר עצום. הוא אומר, כי קודם כל אתה צריך לדעת שהשם הוא הכל. יש לך קושיות? תשאל אחרי שאתה יודע את זה. אין כאלוקנו, אין כאדוננו, אין כמלכנו. אני יהודי מרובע. הכל זה השם. אחרי זה תתחיל לשאול. רגע, למה השם עשה ככה? למה השם עשה בשואה ככה? למה השם עושה פיגועים? אחרי שאתה יודע שאין כמוהו, והוא עושה הכל, תשאל למה. לא לפני. לא מי ואז אין. קודם כל אין. אין כמוהו. אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. הכל זה ממנו. אחרי שאתה מבין את זה, ואתה תתחיל לחקור. למה השם עשה את זה? למה זה? יש אנשים שואלים. איפה אלוהים היה בשואה? תעשו פסיק. איפה אלוהים היה? בשואה. זה הראייה הכי גדולה שיש אלוקים. איפה אלוהים היה בשואה? איזו עוד דומה קרה לה מה שקרה לנו? איזו עוד דומה מתחזרים לה כמו שתחזרו לנו?
זה אומר דרשני, כי אין סתם, אין במקרה, אין בפוקס, אין דווקא בזמן הזה. כל דבר, תדעו לכם, כל דבר מראשית הבריאה ועד סוף הבריאה, הכל הוא מתוכנן. בן אדם יגיד, אין לי כוח להתמודד עם דברים. אין לי כוח להתמודד עם דברים, אני לא מסוגל להתמודד עם דברים. קשה לי. אומר רבי נחמן, תראו איזה מילים. היום בן אדם קורא לו דבר טוב. מה הוא מברך? שהחיינו, נכון? יגדל, שהחיינו. קרא לו דבר רע, מה מברך לו עלינו בר מינן? ברוך דיין האמת. אומר רבי נחמן, איזה דברים. היום שהעולם הזה זה הסתר, היום שאנחנו בגלות, היום שיש פה חושך, על הטוב אומרים שזה טוב ועל הרע אומרים שזה רע. לעתיד לבוא, גם על הרע נברך הטוב והמיטיב. גם על הרע אדם מברך שהחיינו כביכול. ולמה? כי היום אין לנו שכל להבין. אין לנו עדיין שכל להבין בראש שבעצם הרע הוא טוב. אבל מתי בן אדם מגיע למצב שהוא מבין שבעצם גם הרע זה היה טוב? מתי? רק באופן שהוא לעתיד לבוא. למה צריך להגיע לעולם הבא בשביל להבין? תראו זה מילים. יש מעשה מבהיל שקרה בתקופת הרמב"ן. הרמב"ן זה צדיק קדוש לברכה מגדולי עם ישראל, שכתוב מסופר עליו שהוא עמד להיפטר מן העולם. אז הוא בא והיה לו תלמיד של הרמב"ן עמד להיפטר מן העולם. וכשהתלמיד היה נמצא על ערש דווי, הרמב"ן אמר לו, אני רוצה בבקשה לך שתעלה לשמיים, אני רוצה לשים לך ביד פתק עם שאלות, ותשאל בשמיים את הקדוש ברוך הוא למה וככה, למה קורה כך ולמה קורה כך ולמה קורה כך. ותשאל בשמיים ותבוא אליי, תספר לי. אתם יודעים מה קרה? הוא אומר שהתלמיד הזה נפטר, הוא שם לו את הפתק ביד ועלה עם זה לקדוש ברוך הוא. הוא בא לרמב"ן אחרי כמה ימים בחלום. הוא אמר לו, כבוד הרב, אני יכול להגיד לך, ככה אומר לו, אני יכול להגיד לך, שאת כל הקושיות היו לי, אבל תשובות לא חיפשתי. למה? למה לא חיפשת תשובות? אם קושיות יש, למה אתה מחפש תשובות? אמר לו, כי כל זמן שלא ראיתי את הקדוש ברוך הוא עין בעין, אז היה לי קושיות, היה לי הסתרה, אבל ברגע שאני רואה מי זה הקדוש ברוך הוא, ברגע שאני רואה מי זה האבא הזה, מי זה האור המלטף, האור החם, האור האוהב הזה, שאין לעם ישראל זכות קיום בלעדיו, היום אני מבין שאין שאלות. אז למה? הנה, זה הסיבה, זה למה. זה הסיבה למה. איך בן אדם יכול להגיע למצב? איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא דבק בשכל הזה? רק, אומר, שמעתי זה היום. איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא נדבק בקדוש ברוך הוא ואין לו שום חסרונות? שדרך אגב זה תלוי בזה. איך כתוב אצלך עימי? ומחזיקים בה. ותומכי המאושר. מי הוא חי? מי מרגיש שאין לו שאלות? רק מי שדבוק בהשם. תראה בן אדם חי עם אמונה, כלום לא יכול לשבור אותו. שום דבר לא יכול לשבור אותו. ככל שאתה נדבק לקדוש ברוך הוא, ככה אתה מאבד שאלות. אז אין לך קושיות, אין לך שאלות, אין לך שום דבר. אבל איך מגיעים לדבר? אל אמונה ואין עוול. צדיק וישר הוא. מה זה אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא? הקדוש ברוך הוא אל של אמונה, צדיק וישר הוא. אל אמונה ואין עוול. הקדוש ברוך הוא עושה הכל במידה ובמשורה. אין עוול, צדיק וישר הוא. יש פסוק שהעולם נוהגים לשבש אותו. העולם נוהגים לקחת אותו ולשבש אותו. איש איש באמונתו יחיה, מכירים? הוא פסוק שאומר המון והפכו אותו להיות אנטי-תזה. פסוק הזה לא קיים, לא בחז"ל ולא בחצי חז"ל, אין דבר כזה. אין איש איש באמונתו יחיה, איש צדיק באמונתו יחיה. אתה יודע מה הפירוש? איש צדיק באמונתו יחיה, רק בן אדם שהוא צדיק, שהוא רוצה לחיות. איך הוא אפשר לחיות? רק על ידי אמונה. התחלתי להגיד, אדם שהוא קרוב לקדוש ברוך הוא, רק שהוא קרוב לקדוש ברוך הוא, אז אין לו שאלות. רק כשאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, אז הדברים האלה שאני מדבר, זה דברים ברורים. רק זה קורה ככה. איך אפשר להגיע למצב שרואים את הקדוש ברוך הוא בכל פעולה ופעולה? אני רוצה להגיד לכם דבר שהוא קצת ברור וקצת קשה. קצת ברור וקצת קשה. איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא רואה את הקדוש ברוך הוא? אומרים הצדיקים, רק בשעה שאתה עוצם את העיניים מהעולם הזה. כתוב זה תמיד ברבנו, רבי נחמן, הוא אומר שלא יסתכל בחיזו די עלמא. לא יסתכל כאילו כלום בעולם הזה. לא יראה שום דבר בעולם הזה, כאילו כל העולם הזה שום דבר לפניו. אין לו שום דבר, כלום. רק כשאתה לא רואה כלום בעולם הזה, אז אתה מתחיל להתרומם לקדוש ברוך הוא. איך אומרים בתפילה? משיב הרוח? למה? משיב הרוח ומוריד הגשם? כי איך אתה משיב את הרוח?
איך אתה מגיע למצב שאתה מתחבר עם אלוקים? מוריד את הגשם. תוריד את הגשמיות, רק אז משיב הרוח. צדיק באמונתו יחיה. למה צדיק באמונתו יחיה? כי הצדיק חי בזכות האמונה שלו. בן אדם שאין לו אמונה בסיסית, לא יכול להמשיך לחיות. איך כתוב על אברהם אבינו? והאמין בהשם ויחשבו לו השם לצדקה. שואלים חז"ל, וכי רק את זה קיים אברהם אבינו? רק את האמונה? אברהם אבינו קיים את כל המצוות. אז למה כתוב והאמין בהשם ויחשבו לו לצדקה? אומרים חז"ל, חפץ חיים כותב את זה. חפץ חיים מסביר איזה מילים. הוא אומר כי כל המצוות, כל התורה באה בשביל ללמד אותנו את מצוות האמונה. למה קיבלנו את התורה בסיני? שתאמין בהשם. למה אתה מניח תפילין? להאמין בהשם. אם בן אדם מניח תפילין ועושה את זה כאילו מצחצח שיניים, שום דבר. מה? האמונה. אבל איזה דיברה זה נאמר? אנוכי השם אלוקיך. למה דיברה? אתה יודע שכתוב, כל הדיברות נכללו בדיברה הראשונה. למה? כי הכל נאמר בשביל אנוכי השם אלוקיך. איך כתוב? בא חבקוק והעמידן על אחד וצדיק באמונתו יחיה. שכל התורה יש מצווה אחת שהיא אמונה. אם אתה רוצה לצמצם את כל התורה, תפילין, שבת, נידה, כשרות, כל הדברים, אתה יכול לצמצם בדבר אחד, זה אמונה. אם רגע אחד היה אפשר להוריד לפה מלאך שיסביר מי זה אלוקים, היה נשאר פה למישהו בחירה? לא היה נשאר למישהו בחירה, למה? כן, רואים בעין את הקדוש ברוך. אז מה זה האמונה? האמונה זה תמיד, תדעו לכם שכתוב בחז"ל שהאמונה היא מתחילה ממקום שנגמר השכל. למה? כי בשביל להגיע למצב שאתה מאמין, חייב לזרוק את השכל. חייב להגיע למצב שאתה זורק את השכל. אי אפשר להסתכל בעיניים האלה במציאות ולהגיד כן, אני נשאר מאמין, אין דבר כזה. אז זה מה שכתוב, צדיק באמונתו יחיה. למה כתוב באברהם אבינו והאמין בהשם ויחשבו לו השם לצדקה? כי כל המצוות שאברהם אבינו עשה, זה נאמר אך ורק בשביל הדבר הזה. בשביל מה? בשביל להגיע לאמונה. תדעו לכם, יהודי נמדד מההתחלה שלו עד הסוף שלו רק באמונה שלו. בן אדם שעושה מצוות אנשים מלומדה. כל דבר עושה מתוך הרגל. קמתי בבוקר, אני רגיל צחצח שיניים. קמתי בבוקר, אני רגיל להניח תפילין. גם כשאני מדבר, אני מדבר באמונה, אומר ברוך השם, אני לא מרגיש את זה. הקדוש ברוך הוא לא מחפש שנעבוד אותו בפרסומת. השם מחפש שנעבוד אותו ונכיר אותו. נכיר אותו. מה הפירוש? שהקדוש ברוך הוא היווה, כך כתוב במעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. מה הקדוש ברוך הוא רצה? למה הוא נתן לנו את התורה? בשביל מה עשה את כל הסיפור הזה? כתוב בחז"ל, הקדוש ברוך הוא היווה לו שיהיה לו דירה בתחתונים. מה זה דירה בתחתונים? הקדוש ברוך הוא מלך בשמיים, אבל הוא רוצה שגם יהיה מלך פה. אתה יודע איפה זה מתחיל להיות מלך פה? שאתה נראה כמו יהודי, אתה מתנהג כמו יהודי, אתה מדבר כמו יהודי. החיים שלנו הם כמו יהודים. לא לקבל את התרבות של הגויים, התרבות של החיצוניות, התרבות של כוחי ועוצם ידי. לעמוד בניסיון הזה, להבין שהכל זה אמונה. הכל זה הקדוש ברוך הוא קרא לי טוב וקרא לי רע. גם בן אדם עכשיו מקבל טוב, הוא לא מתרברב. בן אדם שמקבל טוב הוא מרגיש שהוא עשה. איך הוא מרגיש? איזה יופי. אני עשיתי ואני פעלתי, איזה מוכשר אני. אבל כשבן אדם מבין שהטוב הזה זה השם עשה. הטוב הזה זה השם עשה. גם על הדבר הכי ברור. שזה נראה לנו ברור, גם זה לא ברור. גם הדבר הכי ברור, יש לך אישה וילדים? כן, ברור שיש בה. כמה פעמים אתה אומר תודה ביום על האישה והילדים? על זה שהשם זיכה אותך בשני ילדים צדיקים? יש לך את כל הילדים, אני רק שמעתי על הבת והבן. כמה אתה אומר תודה כל יום? אני משתדל כל יום להגיד תודה רבה, כל יום. משתדל להגיד תודה רבה על אשתי ועל הילדים שנתן. משתדל כל יום. להגיד תודה רבה, מה זה ברור מאליו? ברור מאליו שיש ילדים? יש אנשים אין להם ילדים שנים. שנים אין להם ילדים. לא, זה ברור מאליו שיש. זה ברור מאליו שיש אישה, זה ברור מאליו שיש ילדים, זה ברור מאליו שאני בריא. הכל זה ברור מאליו. תראו לכם, שום דבר לא ברור מאליו. כלום זה לא ברור מאליו. כשבן אדם מבין את המשמעות שכלום זה לא ברור מאליו, שום דבר זה לא ברור, אז הוא מתחיל להעריך. ומה הראיה? בן אדם שקצת לא מרגיש טוב. איך הוא אחרי זה פתאום מודה לקדוש ברוך הוא? איך הוא אחרי פתאום מעלל את הקדוש ברוך הוא ומודה על מה שיש לו? בן אדם יש לו איזה סכסוך קטן עם האישה, אחרי זה טוב, אחרי זה הוא מעריך. אין אדם הניכר אלא בעדרו, לא צריך שיהיה בעדרו. לא צריך להגיע למצב שיהיה בעדרו בשביל להעריך. להעריך עוד לפני שיש. להעריך, תודה רבה ריבונו של עולם שיש לי שולחן כזה. יש אנשים עשו שיעור אצלם ולא היה להם את הכסף לעשות ככה. יש אנשים שרוצים סלון מאור ואין להם את הכסף לעשות סלון מאור. יש אנשים רוצים תמונות של צדיקים, אין להם תמונות של צדיקים בבית, כי אין להם את הכסף לתמונות של צדיקים. יש אנשים רוצים מצווה את הבית ואין להם. לא, זה ברור מאליו, זה פשוט שיהיה לי. זה לא ברור מאליו כלום. אם בן אדם מרגיש שזה שלו, אז הוא גם מפסיק ליהנות. שמעתם מה אני אומר? אם בן אדם מבין שזה שלו, הוא גם מפסיק ליהנות. לפעמים, אני אומר לכם, אצלי בחיים שלי, שמו לי שבשבתות, מהלל את אשתי, חושבת שאני התחרפנתי. מתחיל להגיד לה תודה רבה על כל הסלט שעשתה.
תודה רבה אשתי הצדקת שיש לנו שקשוקה בשולחן. תודה רבה שיש לנו חצילים, תודה רבה שיש לנו את זה ותודה רבה זה. כי תודה רבה זה לא ברור מאליו. שום דבר לא ברור מאליו, שום דבר לא ברור מאליו. אם שום דבר לא ברור מאליו, אז אני מתחיל להעריך. אז אני פתאום חי, פתאום אני מרגיש שמח, פתאום אני מרגיש שיש לי סיפוק. למה? כי אני מבין ששום דבר זה לא ברור מאליו. כלום. היה פעם, להמחיש כמה, תראו כמה שצריך משמעות לחיים. סיפרתי לכם את הדבר הזה, אני לוקח אותו למקום אחר קצת. סיפרתי לכם על שני חיילים. תשמע איזה סיפור, מזעזע. אדם שתולה את הביטחון שלו בעצמו, מיד הוא מקבל מכה. אדם שתולה את הביטחון שלו בעני, מיד הקדוש ברוך הוא מראה לו שהוא בעל בית העולם. מיד. איפה מצינו שהאדם חשב, עבר לו במחשבה, יצחק, שהוא עושה בעולם משהו ומיד הקדוש ברוך הוא הוריד אותו? איפה מצינו את זה? יוסף הצדיק היה בבית סוהר. הגיעו שר המשקים, שר האופים. שתיהם חלמו חלום. שר המשקים היה צריך לצאת מהבית סוהר. מה יוסף אומר לו? אל תשכח אותי, להזכיר אותי למלך, אה? תגיד לפרעה שאני פה ואני פתחתי את החלומות ואני פה ואני פה. אמר לו הקדוש ברוך הוא ליוסף, שכחת מי הכניס אותך ומי יוציא אותך מהבית סוהר? שכחת? תשאר שם עוד כמה שנים. עוד כמה שנים תשאר שם. בן אדם שמבין שהוא פועל, בן אדם שמבין שהוא עשה, מיד הקדוש ברוך הוא מפוצץ עליו. מיד. צריכים לפחד מזה. בכוונה אני אומר את זה בצורה קצת חזקה. צריכים לפחד להרגיש בלון הפוך. כשבן אדם מרגיש בלון, לא לפחד, לא להיכנס לפאניקה. אבל צריך לקבל פרופורציות שאנחנו לא עושים כלום. יש לך כרגע כסף בכיס, תדע שיום יכול להיות שלא יהיה. אמרתי לכם על הטבעת של הבן איש חי, נכון? כן. איך הטבעת צריכה להיות? גם זה? פה... טבעת, אין טבעת מרובעת. מה הטבעת צריכה להיות? עגולה, עוד אחד עגולה. מה צריך להיות כתוב על הטבעת? לא. גם זה יעבור, גם זה יעבור. גם זה יעבור. שמעת? תקנה טבעת. לבת ולבן שלך, תכתוב עליה, גם זה יעבור. למה? יהיה לו טוב, גם זה יעבור. יהיה לו רע, גם זה יעבור. כשבן אדם מבין הכל, זה שום דבר, גם זה יעבור. אז עכשיו רע לי, מר לי, קשה לי, גם זה יעבור. גם זה יעבור, אז מה? יש רע, יעבור. טוב, גם זה יעבור. שום דבר הוא לא נצחי. שום דבר לא נצחי. בן אדם לא מרגיש את זה, בן אדם חושב שיש לו הכל, הקדוש ברוך הוא מנפח ומוריד לך את האוויר. שקשה לך, ואתה פונה לקדוש ברוך הוא, קיבלת ענווה. קיבלת, התחברת עם אלוקים. למה השם בכלל גרם מציאות שיש קשיים? חשבתם על זה? אם יש לי בן, יש לך בן, שיהיה בריא. אתה תרצה לעשות לו רע? חס ושלום. מתי אתה תרצה למנוע ממנו את השפע? מתי שהוא או לא יעריך, או יזלזל בך. אז כדי שיחזור להעריך ולהבין שאני נתתי לו ויכבד, מצמצם את השפע. ככה אותו דבר קדוש ברוך הוא. כל זמן שאתה מרגיש תלוי בהשם, ריבונו שם, אני צריך אותך, אם לא תפתח לי את הפה אני לא אצליח לדבר, אם לא תיתן לי אני לא אצליח לעשות שום דבר, אתה מחיה אותי, אתה נותן לי, ממשיך לזרום השפע. מתי שבן אדם תולה את זה בעצמו, אני חכם, אני כבשתי, אני מוצא חן, אני עשיר, אני מצליח, אני יודע לדבר, אני פה, הקדוש ברוך הוא מראה לך איך פתאום אתה מגמגם, ואיך פתאום אתה נהיה עני, ואיך פתאום המצב הבריאותי הולך, ופתאום הכל. למה? ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שנרגיש להיות תלויים בו. בן תמיד תלוי באבא שלו. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה להיות. איך כתוב בפסוק? כעיני שפחה אל גברתה, כעין עינינו אל השם אלוהינו שיגאלנו. כמו שפחה מסתכלת על הגברת שלו, אומרת, מתי תתני משכורת? משכורת. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שתסתכל עליו. כן עינינו אל השם אלוקינו. יש לנו צבא חזק וצריך צבא חזק. אבל אנחנו צריכים להבין שהם שלוחים של הקדוש ברוך הוא לעשות מה שצריך. ואם הקדוש ברוך הוא לא ישמור עיר, מה כתוב בתהילים? שב שקד שומר. השומר יכול לעמוד וירדם בשמירה גם. שב שקד שומר. צהל לא חזק מתמיד. השם מרחם עלינו מתמיד. כל הסטיקרים האלה של הכפירות, צהל חזק מתמיד, והיום זה, אם אנחנו נלך עם הקדוש ברוך הוא, איך אמרתי לכם שהיה כיפת הברזל? היה לי פחד בלב שהיה כיפת הברזל. אתה יודע למה? הרגשנו חזקים. פעם הטיל היה, היית מפחד. היום, כיפת הברזל והממד. יא חביבי, איך יפגע בך? גם אם יראה עליך לא הצליח. כיפת הברזל וממד. אז מה השם עשה?
אין לו כיפת הברזל ולא ממ"ד. אנשים ברחוב הפחידו לצאת. יותר פשוט, יותר זול, לא מבזבזים כסף, וכולם מפחדים. הנה, הצלחתי להרוויח שכולם יודעים לי. צריכים לפתוח את העיניים, מה ישנה? מה קרה ההבדל בין המלחמה האחרונה למלחמה הזאת? למה זה היה טילים והיום זה פתאום סכינים? מה השתנה? השם מדבר, השם מדבר. השם עושה משהו. אתה יודע, כתוב בחז"ל, למה ברקים ועמים נבראו? בשביל מה השם עשה ברקים? למה? להביא תרפש של התפוזה? בשביל מה הברקים נועדו? בשביל מה? כל הברקים האלה שאם אתה יכול לחסן ברק אחד, היית יכול לתת חשמל לארצות הברית שנים, אבל אין מכונה שתצליח לחסן את החשמל שיש בברק. אז בשביל מה חשמל? בשביל לעשות פטריות של התרפש, לאכול אותם? בשביל מה שתפחד ממנו? השם עשה ברקים ורעמים לפשט את העקמומיות שיש לנו בלב. אז השם עושה אזעקות, השם עושה סכינים, מדבר איתנו, רק צריך לשמוע אותו. אומר הזוהר, תראו עיוורים, שמעו חירשים. יש עיוור רצוני ויש עיוור במולד. מי יותר עיוור? מי יותר עיוור? עיוור שהוא נולד עיוור או עיוור שרוצה להיות עיוור? עיוור שרוצה להיות עיוור. יש חירש נולד חירש ויש חירש לא רוצה לשמוע. מי יותר חירש? זה החירש שלא רוצה לשמוע. הקדוש ברוך הוא מדבר, הקדוש ברוך הוא פונה, הקדוש ברוך הוא אומר דברים. לא רק במצב של כל עם ישראל, במצב שכל אחד ואחד מאיתנו עובר. כל בן אדם נשברה לו היד, זה העין, זה הרגל, זה פה, זה שם, כל אחד עם החיים שלו. השם מדבר, השם מדבר איתנו. צריך לשמוע את... תודה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. מה צריכים לשמוע אותו? לדבר עם עצמנו. תדעו לכם שהשם שוכן בתוך כל אחד ואחד. צריכים לפקוח את העין שלנו, לנסות להתחיל להבין מי זה הקדוש ברוך הוא. אומר הבעל שם טוב, שהיו אומרים לו, כבודו יגיד לנו דבר תורה. היו אומרים, החידוש הכי גדול זה שיש בורא לעולם. זה החידוש הכי מזעזע. אפשר לדבר דברי תורה מפה עד לונדון. אבל שורה תחתונה, מה הכי מרגש את כולם? שמדברים על אלוקים. למה? זה הדבר שכולם מחפשים. החידוש הכי גדול זה שיש בורא לעולם. מישהו מאיתנו מרגיש שהוא יוצא ומדבר וחושב, זה שהשם יודע את מה שאתה חושב, ואיפה שאתה מסתכל, ועל מה שעשית, ועל מה שאמרת, ומאיפה יצאו הדברים. מי מאמין בזה ומרגיש את זה באמת בלב? השם עשה איתנו חסד שאנחנו לא מרגישים. כל יום אומרים את זה. ביום רביעי יש את הפרק הזה בשירת הלוויים. היוצר עין הלא יביט. ברא עיניים לא מסתכל. הנוטה אוזן הלא ישמע, שם האוזניים לא שומע. היוסר גויים הלא יוכיח. נותן מכות לגויים בגלל שהם מתנהגים לא יפה. את הבן שלו לא יוכיח. פשיטה, זה פשוט. פשטס, גלעדי. פשוט. פשוטו. פשט, נכון. רק מה הפשט הכי גדול? וזה הפשט הכי קשה. הפשט הכי גדול והכי קשה. להבין שיש השם לעולם. יש מנהיג פה לעולם. למה אברהם אבינו? נקרא אברהם אבינו, הוא היה הראשון שעשה חור בגדר, להראות שיש השם פה. והשם, אברהם העברי. הקדוש ברוך הוא לא מחפש שנדבר אמונה. השם מחפש קבלני תוצאות. קבלן תוצאות. להראות את האמונה. לחיות את האמונה, להבין שהשם מסתכל עליך. אתה הולך ברחוב, תדע שהשם איתך. השם פועל איתך. אתה מתעצבן, אתה כועס, אתה מפחד. השם פועל איתך. אני כל בוקר הולך עם התפילין שלי לבית כנסת. מצווה. הזוהר אומר שהולכים איתו מלאכים. כל בוקר אני הולך עם התפילין שלי לבית כנסת. אני עובר דרך השדרה של א', שם עושה דוך. כל א' רואה אותי. מניח תפילין על הבוקר, הולך שם ברמזור, הולך, עד שמגיע לבית כנסת. זה הדרך שלי להגיע לבית כנסת. חמי ראה אותי לפני יומיים. קשה לאשתי, תגידי לי באלף, זה מסוכן. המצב הביטחוני קשה. היום בבוקר, אמרתי בניסיון. מאיפה אני יודע, יעלה על איזה טרנזיט פתאום עם התפילין. אם זה יעשה פרסומת. אז הוא לא דורס איזה מישהו. אין, תפילין וזה, זה עושה כותרות ועניינים. מה אני אעשה או לא אעשה? אמרתי, אם השם רוצה לעשות לי משהו, יעשה לי משהו פה גם. מה השם רוצה, יעשה לי. נכון, שמרתם לנפשותיכם, אבל זה לא בחזקת סכנה. אני צריך לפחד ללכת ברחוב? אין לנו פה פיגועים, ואנחנו לא ירושלים. שכל. יש, אסור לאדם להכניס את עצמו למקום סכנה, אבל אסור להיות פרנואיד. אסור לו להיות כל הזמן חרדות. זה לא בריא. מאיפה זה מגיע? בחוסר אמונה. זאת אומרת, זה אמונה, אמונה זה שלווה. בן אדם שלב, בן אדם טוב לו, בן אדם נעים לו. בן אדם יודע שהכל זה הקדוש ברוך הוא. חפץ חיים, סיפרתי לכם את זה, החפץ חיים, זכר צדיק קדוש לברכה. נפטר הבן שלו היחיד. הבן שלו, שלמה, תשמע מה זה, הבן שלו היחיד נפטר. בן יחיד, אתה יודע מה זה בן יחיד? זה הכל בשביל אבא שלו. בהלוויה, הלוויה הוא מספיד את הבן שלו. אתה יודע מה הוא אומר? ריבונו של עולם עד היום, הלב שלי היה אליך.
והיה קצת גם לבן שלי. היום כל הלב זה אליך. תגיד לי, אתה שפוי? איך בן אדם מגיע למצב שמדבר ככה? מה, הוא ידע שנעשה לו שיעור תורה אחרי 150 שנה? הוא עשה איזה פרסומת? הרגיש את זה בלב. מי עשה את זה? זה השם. אם השם עשה זה ודאי לטובה. אני יודע חשבונות שמיים למה הוא לקח את הילד הזה? לא יודע. אז לא שואל שאלות, יש מצווה לבכות. יותר מזה לא. אין יותר מצווה מאחרי 3 ימים. זהו, 3 ימים נגמר. אבל יש מצווה לבכות 3 ימים. כי ככה העולם נוהג, צריך לעשות את זה כמו בני אדם. אבל מצד האמונה, מצד ההכרה שהכל זה מהקדוש ברוך הוא והכל זה לטובה, הכל זה הקדוש ברוך הוא, אדם שלא חי ככה, תדעו לכם, גם אם הוא דתי, גם אם הוא חרדי, עם השערים, עם זקן עד הברכיים, החיים שלו לא חיים, כי התורה והתפילה שלו זה לא תורה ולא תפילה. התפילה של בן אדם, איך היא נראית? השם תפתח תפתח וגידי לה, איך מישהו היה, השבוע אחד הבחורים היה בהזכרה, הוא אומר לי, היה בהזכרה של אנשים ממש רחוקים, באמצע הזכרה, באמצע אנשים מתפללים, תפילה, הוא עושה אפצ'ה, הוא אומר לו על בריאות, מביא לו מים, באמצע העמידה. אתה יודע מה זה העמידה? אמיתי, הוא אומר לי, השבוע בהזכרה. בן אדם מגיע, אתה מדבר עם השם. השם שפתי תפתח ויגיד ברוך אתה. אתה אומר לו אתה, אני נמצא פה מולו. אתה, יש אנשים באמצע העמידה, נשמע, עושים שלום. בכלל יש כאלה עם הטלפון, אתה מדבר עם אלוקים. אתה מאמין שאתה מדבר עם אלוקים? אתה מאמין, אתה חי איזה שמדברים, לא, אני אומר אתה. אני איתכם ביחד, רבו ישראל, שלא תחשבו אותי אתה נוהגים להגיד, אבל זה אנחנו. אנחנו מרגישים שאנחנו מדברים עם אלוקים, אנחנו מרגישים שהשם רואה אותנו, אנחנו מרגישים שהשם שומע אותנו, מרגישים שהשם כתוב, אחד מה13 עיקרים, שהקדוש ברוך הוא יודע מחשבות בני אדם. אתה יודע איזה פחד? אתה לא אמצא תפילת העמידה ואתה חושב עכשיו, השם יודע, אתה חושב שהוא לא יודע. זה שהוא לא עושה כלום, זה עוד משהו. אבל הוא יודע מה אתה חושב. הוא יודע מה עובר בראש, שם לב. לא יכול להיות שלא. אם זה לא, אמרתי לכם בהתחלה, איך התחלתי את השיעור? האם כל מה שקורה זה בדווקא או בלאו דווקא? אם זה בלאו דווקא, חס ושלום אין בורא. אם נעלם ממנו מה שאתה עושה או מה שאתה אומר או מה שאתה חושב, אז הוא לא כל יכול. אז הוא גם לא אלוקים. אלוקים זה כל יכול. פירוש, הוא יודע מה אני אומר, הוא יודע מה אני חושב, הוא יודע מה אני מרגיש, הוא גם מצפה ממני כל רגע להשתפר. הוא מצפה ממני כל רגע שאני אאמין בו ואני ידע שהוא קיים. לא סתם הבעל שם טוב שיכל לדבר על מיליון תורה. מה אמר? החידוש הכי גדול זה שיש בורא לעולם. כי זה החידוש הכי גדול. כל התורה נולדה אך ורק בשביל זה. היה 2 חיילים. סיפרתי לכם את הסיפור הזה, אבל זה מתוק עכשיו. היה 2 חיילים באסון המסוקים. שאחד מהם היה דתי, אחד מהם היה חילוני. סיפרתי לכם את זה. התחילו להתווכח ביניהם. לא. התחילו לדבר, כן. התחילו לדבר ביניהם. באסון המסוקים, רגע לפני שהם נפלו. הם לא ידעו את זה. הדתי אומר לחילוני, תשמעו, זו שאלה שאני גם רוצה לשאול אתכם. ככה הוא אמר לו לחילוני. אין חילוני קודם כל, כן? זה רק כותרות, חילוני, דתי. אין את הדבר הזה. יש מאמין באלוקים, לא מאמין באלוקים. זה שעכשיו יש לך כובע בפאות, לא עושה אותך דתי. יש הרבה דתיים כאלה שעם כובע חליפה, שהם כנסו למדור 12. יש 7 מדורים, יפתחו להם מדור בנפרד. יש כאלה. זה לא יקר זה מה שאתה מאמין בהקדוש ברוך הוא. לא יקר להתחפש. אין תחפושות לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מסתכל מה אתה בפנים. מה שאתה בפנים, יא חביבי. פשוטו. אז הוא שאל הדתי, לצורך הדוגמה שאל את החילוני. תראו לכם שהמילה הזאת חילוני עשתה הרבה נזקים בעם ישראל. אתם יודעים למה? לא. לפני אולי 5 שנים. היה סליחות באצטדיון, חילקתי ספרים בסליחות. עזרנו שם לחלק. ראיתי איזה יהודי מהדור הקודם, יהודי מרוקאי מפעם. אמרתי לכם את זה כמה פעמים, אמרתי לו, יוסף, אתה מניח תפילין? אמר לי, בטח, מה, אני לא יהודי? אמרתי לו, יוסף, אתה שומר שבת? אמר לי, בטח, מה, אני לא יהודי? ככה ענה לי. אתם יודעים כמה שיעורי תורה דיברתי עליו, על היוסף הזה? לא הבנתי מה הוא אומר לי. תגיד כן, סוף פסוק. מה זה בטח מה אני לא יהודי? אתה יודע מה הבנתי? הבנתי שבגולה, במרוקו, בתוניס, בצרפת, בפולין, באלג'יר, במצרים, 2000 שנה, קיימת את החוקים, אתה יהודי. לא קיימת את החוקים, אז אתה כמו כולם. מה ההבדל בין מישהו שקוראים לו אחמד, או מישהו שקוראים לו, אני יודע, מייקל, או מישהו שקוראים לו יוסף? מה זה משנה בשם? תכל'ס שורה תחתונה, האדם נמדד במה שעושה.
ככה זה היה בגולה. האדם לא שמע שבת, לא הניח תפילין, השם שלו זה היה לא יהודי. היום, כשעלינו לארץ, אז הדור הזה התחיל להיות קצת תוחכם. במקום לא יהודי, או חס ושלום להגיד על מישהו רשע, נהיה המילה חילוני. גם לדתיים יש יצר הרע. למה? כי אני חרדי. אתה יודע מה זה חרדי? אני הסופר סופר. אז אני מפסיק לעבוד על עצמי. היצר הרע של החילוני ולדתי אותו דבר. אין כותרות. אין דבר כזה לא חרדי ואין לא חילוני. כולנו מתחזקים להתקרב לקדוש ברוך הוא. כולנו רוצים את הקדוש ברוך הוא. החרדי הפסיק לעבוד על עצמו כי הוא הבין שהוא חרדי. אז הוא כבר בפרמייר ליג, לא, הוא בליגת האלופות. הוא לא צריך להתאמן יותר. זהו, שום דבר. כלום הוא. אבל בן אדם גם אמר עצמני חילוני, אז הקדוש ברוך הוא לא מצפה ממני. זה יצר הרע. אז לצורך הדוגמה היה חילוני והיה דתי. לצורך המשל, סיפור אמיתי אבל. הדתי אמר לחילוני, רגע לפני שהם נפלו, אמר לו, תגיד לי אחי היקר, אם זה היה 5 דקות האחרונות בחיים שלך, מה היית עושה? שאלה, מה היית עושה? אמר לו, אגיד לך את האמת אחי היקר, 5 דקות האחרונות בחיים שלי, הייתי שורף את העולם. אם אני על המסוק ודאי אין לי מה לעשות, אבל אם אני לא במסוק, אני הולך תופס, עושה עבירה חמורה ביותר, הולך עושה את כל התאוות שרציתי לעשות, כל אחת 5 שניות. למה? ליהנות מהכל. שורף את העולם, שורף הכל. וחוץ מזה, למי יש משמעות 5 דקות פה על המטוס? ככה אמר לו. אבל לא, למה אתה שואל אותי שאלות קשות? למה יש לך 5 דקות אחרות בחיים? מה היית עושה? אמר לו, מה קרה לך? הייתי מסדר לעצמי את כל 25 שנה שאני חי. 5 דקות? אמר לו, כן, הייתי מרים טלפון להורים שלי. 2 דקות, אמא, סליחה על כל מה שעשיתי, ביי. טלפון לאבא, אבא, סליחה על כל מה שעשיתי, ביי. כל האנשים שאני חייב להם, הייתי כותב בצוואה, להחזיר להם את כל הדברים אחרי שאני אפטר. הייתי מסדר לי את כל החובות בסופר, את כל הגזלות, את כל הדברים. מסדר לי 25 שנה שחי ב5 דקות. הוא אומר לו, מה יש לך עד כדי כך משמעות? כל כך הרבה משמעות יש לך ל5 דקות? אז הוא אמר לו, משפט. תשמעו אותו רבו ישראל, איזה משפט. אמר לו, האדם שלו משמעות ב5 דקות, בסוף החיים, כנראה שלו משמעות לכל החיים. איזה מילים. האדם שלו משמעות ב5 דקות, בסוף החיים, אין לו משמעות לכל החיים. מה המשמעות של החיים? להבין שאנחנו פה לא לבד. השם מנהל את כל העולם. השם מנהל את הכל. הכל הקדוש ברוך הוא מנהל. איך הם מספרים? אחת, איזה ארס התגייס לצבא. אז הוא רצה להתגייס לגולני, בא אליו מפקד, אמר לו, כן. איפה אתה רוצה להגיד? לצורך הדוגמה קראו לו צביקה. כן, מסתדר השם. כן, צביקה, מה אתה רוצה להגיד? אמר לו, כבוד המפקד, אני רוצה להיות קרבי. אמר לו, יש לי שאלה לשאול אותך, צביקה. מה אתה עושה? אם מצד ימין באים 3 מדאעש, מצד שמאל באים 4 מהפלסטינים, מקדימה 2 חיילי חיזבאללה וכולם מעולי פנים. מה אתה עושה? אמר לו, המפקד, שטויות, עושה פה גלגול, נותן בהם כמה יריות, זורק רימון לשם, מתכופף, חופר לי בור, זורק עליהם רימון, עושה צלטה ופה, הוריד את כולם. צביקה, הפתעת אותי, כל הכבוד. יש כאלה אומרים, אני שם כדור בראש, כל הכבוד. אבל צביקה, יש לי שאלה לשאול אותך יותר חזק. אמר לו, כן. מה אתה עושה? עם מימין, יש לך שני טנקים. מצד שמאל, 100 חיילים של דאעש. מצד ימין, 4 תותחי מרכבה, ומאחוריך הצבא של המצרים מגיע. מה אתה עושה? הוא לא מפקד, מה זה? שום דבר. אלה הם קוצר אותם עם זה, אלה כמה תותחים של פצמרים, אלה עם רימונים. אחרי זה אני מכין את עצמי, חופר לי שם זה כמה בלוקים, ואז מתחסל את כל הצבא שנמצא. צביקה, בן פורת יוסף, בן פורת על העין, אתה שולט חזק. אבל יש לי שאלה חזקה יותר. מה תעשה אם מלמעלה מגיעים 1,000 מטוסי קרב, ומצד שמאל 500 טנקים, ומצד ימין 1,000 נגמשים, ומצד מאחורה מגיעים לך כל דאעש. אמר לו, המפקד, מה, אני לראות בצה"ל? מה אתה בא לי עם קושיות? אני לבד פה. תדעו לכם, בן אדם מבין שהוא לא לבד, בן אדם מבין שהוא לא לבד, אז קל לו להתמודד. שאתה לא לבד, יא חביבי, אתה לא לבד, השם איתך, אני לא לבד. אם אני לא לבד, אז קל לי, באמת, אם אני לבד, מה אני עושה מצב כזה? נותן צרור פה ושלום. אבל אם השם איתי, יא חביבי, שום דבר לא... יקום בן אדם ויגיד, יא חביבי, אין לי כוח, קשה, אני מרגיש משהו.
אז בזה אני רוצה לסיים. תדעו לכם שיש לנו כוח לעמוד בכל דבר שאנחנו עומדים בו. כל דבר שקורה לך, יש לך כוח לעמוד. כל דבר שבן אדם מרגיש, יש לו כוח להתמודד. כל דבר. אין דבר כזה שקדוש ברוך הוא מביא משהו שאתה לא יכול להתמודד בו. אין דבר כזה. מה הראיה? תשמעו, זה גם בדיחה. בואי סיים, יש לי משהו מאוד מאוד חשוב לדבר אחר כך. אלירן, בר ואופיר הצדיקים, תכינו את עצמכם. רגע, היה פעם איזה זוג, הגיעו לבית מלון. תשמע מר ביטון, איך השם שלך פרטי? שמעון ביטון. פעם היה איזה זוג, הגיעו לבית מלון. חשבו לעשות קצת איזה ערך דבש, אתה יודע, להפיג את כל המתחים שיש להם בבית. הגיעו לבית מלון, איך שהם הגיעו לבית מלון, יושבים בתוך בית מלון. הוא אומר לה, אשתי, פתחי את החלום, חם לי. היא אומרת לו, בעלי קר לי, אני רופאה מקור, סגור את החלום. נו, עוד פעם את מתחילה איתי עד שהבאתי אותך לבית מלון? פעם אני אקח אותך פעם אחרונה לבית מלון. אז פתחי את החלון, אבל אני יודע מה אני עושה. האור בחדר התחבא, ו10 דקות רבים. תגידי, את לא תמיד הבעל בבית? כל הזמן את עושה את זה, אני הבאתי אותך לבית מלון, אומר שתדעי מהבעל בבית, את... פעם היה איזה מרוקאי, עוד בדיחה. פעם היה איזה מרוקאי, הבן שלו הביא נחש מהגן. אחרי שעתיים הוא יורד לחצר, רואה אותו שחוט. אבא, מה קרה? הוא אומר לו, אני 30 שנה פה בבית, אף אחד לא יגיד לי. אמר לה, אשתי, אני הגבר בבית ואני מחליט. אני הגבר בבית ואני מחליט. פתחי את החלון. למה? את עפה ממנו, תכף. חביבי, אני רוצה לסגור את החלון. פתחי, סגור. קיצור, זו הייתי אישה גם כן, כנראה מרוקאית, סגרה לו את החלון. לקח נער, בום, על החלון. עכשיו נראה אותך. והיא מתכסה כל הלילה. השם ישלם לך, אתה ממש עשית לי. השם ישלם לך על הקור הזה, הבאת אותי לבית מלון כשיש לי קר. יאללה, מספיק, איזה אוויר, איזה כיף, ככה הוא מבסוט וזה. בבוקר הם קמים, רואים את המראה מנופצת והחלון סגור. בן אדם יכול להתמודד עם כל דבר בעולם. השאלה מה הוא חושב בראש. מה הראש שלו? האדם יכול להרגיש שקר. למה? הוא פיצץ משהו שהוא חשב שהוא... הוא חשב שזה מה שהוא חשב שהוא פיצץ. זה המראה. הכל בראש שלנו, רבו ישראל. הכל במוח. הכל בשכל של האדם. אתה במוח שלך יכול להיות בגן עדן, במוח שלך יכול להיות בגיהנום. יש כאלה הכל טוב להם. הם מכניסים את עצמם במוח שלהם לגיהנום. יש כאלה הכל רע להם. הם עושים במוח שלהם, מכניסים את עצמם לגן עדן. אתה במוח שלך שולט על הלב, על ההרגשה, על החיוך שלך. שואלים אותך מה שלומך, תגיד, איך גלעדי נוהג להגיד? נו? לא. יותר טוב מזה נשתגע. יותר טוב מזה נשתגע. להרגיש את זה. יותר טוב מזה נשתגע. אבל בגלל השם. בגלל השם להגיד את זה. לא בגלל סתם שטויות, בגלל שאני רוצה להראות שטוב לי, ואיך שהוא מסתובב הוא יושב שבעה עם עצמו. להרגיש באמת שיותר טוב מזה נשתגע. שמחה. רבי נחמן למה אמר תמיד להיות בשמחה, תמיד בשמחה? כי רק בזה האדם יכול לחיות. רק בזה בן אדם שמעריך כל דבר, ששמח בכל דבר, שאוהב כל דבר, מודה לאלוקים, רק בזה יכול לחיות. עד כאן החלק הראשון. החלק השני יש לי בשורה.